כן, הוא קיבל מכה חזקה מאוד בקרסול, הוא סובב את הקרסול. נצטרך להמתין, לראות שזה באמת לא יהיה חמור, הוא יוכל להתאושש. אני מקווה שהזמן יעשה את שלו, ושבכל זאת הוא יצליח להתגבר על זה. ברור שיניב הוא ברג מאוד משמעותי. ברגע שהוא יצא, אנחנו שחקנו כבר פחות טוב. גם בחצי השני, השחקנים היו מאוד מאוד עייפים. ולמעשה לא הצלחנו להגיע אפילו למצב אחד, ככה שהפועל תל אביב היו יותר טובים בחצי השני, שלטו יותר בקצב של המשחק. לא הצלחנו להגיע להזדמנויות, חבל. כיוונו היום קודם כל להגיע לאירופה ולבוא לגביע הכי טוב שאפשר, אבל זה מה שיש, ועכשיו צריך לבוא עם כל הכוח לגביע. אני חושב שאם אנחנו לא נצליח להגיע לאירופה, זה יהיה מבחינתנו אכזבה גדולה מאוד. גם בעונה כזו, יש לנו מצב שאנחנו יכולים, בכדורגל, אתה יודע, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, ויש לנו עוד הזדמנות אחת. אני מקווה שבגביע אנחנו נוכל כן לעשות את זה. יש לנו לפחות בפן האישי, אפשר שלא להתרגש מהטקס בתחילת המשחק, גם של אוהדים, ינקלה שחר וכולם. כן, זה היה מאוד מרגש, מפני שלא כל יום רואים דבר כזה. באמת, אני זכיתי לעבוד במועדון גדול, חזק. טוב שהיום ראת את העצומות שלו, וכפי שאמרתי, אני מאוד מקווה באופן אישי שנוכל לגמור עם גביע כמו שראוי לקבוצה הזו. את האמת, קיבלנו את זה בצורה קשה, אבל אנחנו צריכים עכשיו פחות לדבר, צריך לנוח יומיים ולבוא לגמר, ובעזרת השם אנחנו נעשה הכל על מנת לקחת את הגביע. כולם יודעים מה יניב שווה שהוא נמצא על המגרש. אנחנו מקווים מאוד, אני לא בצוות הרפואי, לא יודע מה המצב שלו. לא, אבל בלי יניב בגמר, זה לא אותו דבר, זה לא אותו דבר, אתה מסכים? אנחנו נעלה, מי שישחק ייתן את הכל למען הקבוצה, ייתן את הכל, ייתן 100%, ונקווה רק לטוב. מי שראה את הקבוצה היום, שיחקנו כדורגל באמת יפה. מה זה יפה? חצי שני כמעט... ומה הם עשו? גם הם לא, אני מדבר עליכם, אתם הייתם צריכים לנצח. כן, ופעטו בעיטה אחת מחצית השנייה, נטלו את זאת והפקיעו אחד-אחד. את האמת, העונה קשה מאוד, אבל את האמת אנחנו יכולים לפצות את כולם, את המועדון, את האוהדים, את המאמן הנפלא שהייתה לו קדנציה מאוד טובה במכבי, בעזרת השם נבוא, נעשה הכל על מנת לפצות את הקהל, אין דרך אחרת.